מה קורה חברים וברוכים הבאים לסיטיז סקייליינס. אז עם חברים, יש לי מטרה אחד גדולה להשיג, וזה להגיע ל-100,000 תושבים בעיר. אנחנו ממש מתקרבים לזה, ובפרק של היום מה שאני הולך לעשות מלבד לנסות להגיע ל-100,000 תושבים, אני רוצה לבוא לאזור המגניב הזה שבניתי כאן, ואמרתי לכם שאני רוצה בעצם לבנות כאן אזור שבעצם יהיה רק ל-High Density Commercial Zone, האזור הזה והאזור הזה. עכשיו, באזור הזה אני בינתיים לא נוגע. כפי שאתם רואים כאן, אני בעצם החלטתי כרגע להתעסק בצד הימני כאן של האזור הזה, מהכביש הזה אם אנחנו מדברים. אז כל הצד הזה, אני רוצה לעבוד עליו בפרק של היום, אני לא יודע כמה אנחנו נעשה, אבל עשיתי כאן את כל הכבישים והכל מחוץ למצלמה, שאני לא אתעסק עם זה בפרק, כי אני רוצה להספיק פשוט לעשות הרבה מאוד דברים. אז עשיתי פה את כל הכבישים והכל, ואנחנו נבנה קצת רסידנציאל, נבנה קצת קומרשיאל. אני אתחיל עם הקומרשיאל, אנחנו נשאיר את המבנים של הרסידנציאל טיפה להמשך, ואני מוכן להתחיל. אני חושב שאנחנו מקושרים כאן, לא, אנחנו לא מקושרים כאן לחשמל ולמים. חשמל אנחנו נקושר שמה, וחשמל כאן אנחנו נקושר כנראה איכשהו מהאזור כאן של הזבל. מקסימום אני אצטרך להעביר קצת את החוטי חשמל האלה, אבל זה יהיה משהו זמני, בסוף אנחנו נקושר באופן טבעי. מבחינת הרסידנציאל אני יכול פשוט להתחיל מלמעלה ופשוט להתפרס למטה, זה גם קצת יותר הגיוני ככה. רק תנו לי דקה להריץ פה את האזור כאן של המים, אני אעשה את זה צ'יק צ'וק ככה וככה. גם את האזור הזה הגיע הזמן לקשר. נצטרך כנראה לעשות את זה בדרך הזאתי. כאן אנחנו נעשה משהו כזה, זה לא משנה, גם שיקושר ככה. פה אנחנו נקשר, אני רוצה להשתמש כמה שפחות בדבר הזה, אז אני אעשה את זה לא ממש מתחת לכביש כמו שאני תמיד עושה. אז אנחנו נעשה משהו כזה, קצת כזה ליד הכביש. תאמין, זה לא... זה שאני בונה את זה כאילו מתחת לכביש, זה פשוט כי אני אוהב את זה מסודר. זה לא אומר שאני חייב לעשות את זה ככה. שלא תחשבו שחייבים לשים את הזה של המים אשכרה מתחת לכביש. ככה אני עושה. מה שכן חברים, במשחק השני, בסיטי סקייליינס 2, אני ראיתי שבעצם שמה זה אוטומטית שם את הזה של המים מתחת לכביש. זאת אומרת, אנחנו לא ממש צריכים לקשר אזורי מים, כאילו את הצינורות של מים, זה מקושר ישר כאילו מתחת לכביש, וכשאנחנו בונים את הבתים, אז זה אוטומטית מחבר את הבתים, כאילו את החשמל נגיד ואת המים, מהכביש. ככה שזה ממש ממש מגניב. אני ממש אהבתי את המכניקה הזאת. את זה אנחנו נחבר נגיד ככה, זה אמור להיות מושלם. ואכן כן, כפי שאתם רואים, כל האזור הזה מחובר למים, לא לקח לי הרבה זמן. עכשיו אנחנו נעשה מהירות גבוהה, ואנחנו נתחיל לעבוד על High Density Commercial Zone, ואני חושב... אני כעיקרון צריך לשים את זה כאן, אם אני רוצה שזה יחובר לחשמל גם שם. אבל משום מה, בא לי להתחיל מכאן. אני לא יודע למה, אבל בא לי להתחיל מכאן. ואני אגיד לכם מה אני אעשה. בשביל לזרז את כל הדבר הזה, שאתם לא תראו אותי צובע ככה את כל הדבר הזה, אני עצרתי עכשיו את הזמן, אני הולך לצבוע את כל האזור איפה שאני ארצה, בדבר הכחול הזה, ואז אני אחזור לצלם. ואני פשוט אעשה מהירות גבוהה, ואתם תראו את כל המבנים פשוט בתוך שנייה הולכים להיבנות. אני מקווה לפחות, אבל כל האזור הזה הולך להיות כעיקרון צבוע. אז תנו לי
מספר דקות לעבוד על זה. אוקיי חברים, חזרתי וכפי שאתם רואים צבעתי את כל הדבר הזה בשביל ככה לא לבזבז זמן. אז עכשיו אנחנו נעשה את המהירות הגבוהה, ניתן להם לבנות, גם קישרתי פה את החשמל, מקווה שזה יקושר טוב, אם לא אני אשנה את זה מקסימום. אני אתן להם לבנות על כל השטחים שצבעתי, וכשכל המבנים האלה יהיו בנויים לגמרי, אני עוד הפעם אעשה פוז כאילו, ואני אצבע את כל הדברים כאן שבין לבין, ואז אני אעשה עוד הפעם פליי, ואז זה אמור פשוט לבנות לי את זה ממש מהר. עכשיו בקשר לאזור, לאזור כאן, כרגע אני לא נוגע בזה, כי אני עדיין לא יודע בדיוק איך אני רוצה שזה יהיה והכל, אז בינתיים אנחנו נשאיר את זה ככה, ומשם אני קפוץ לרסידנציאל. אני חושב שזה יהיה, זה אמור להיות יחסית מספיק כאן לאזור של הקומרשל, אלא אם כן פתאום הפס, כי אתם רואים שהפס עכשיו יורד. יכול להיות שהוא יישאר למטה, יכול להיות שהוא ימשיך לעלות עוד הפעם, אם הוא ימשיך לעלות עוד הפעם אז נראה בדיוק מה קורה. עכשיו כל המבנים כאן בינתיים נבנים, אבל אין כאן חיבור לחשמל, אבל כפי שאתם רואים המבנה הזה כבר נבנה, ואם לאט לאט הם יבנו ככה בזיגזג סוג של, אז אני חושב שזה אמור להיות בסדר, כי זה כבר מחובר לחשמל כאן, הם רק צריכים להיות מחוברים פה. הנה אתם רואים לאט לאט הם מתחברים, תוך שנייה זה יחובר לגמרי וזה יהיה מגניב. בינתיים אתם רואים שהפס כאן הוא ירד ל-low demand, אבל אחרי שהם יבנו והכל ואנשים יתחילו לעבוד, יכול להיות שהפס הזה עוד יקפוץ. בלי קשר, אנחנו גם עדיין ממשיכים לעלות באנשים בעיר, אנחנו כבר מתקרבים כמעט ל-93,000, שזה ממש מגניב, ועוד מעט אני יחזור לבנות פה מלא מלא, או לפחות כמה שאני יוכל, ונראה מה קורה. אבל מה שכן חברים, אנחנו בטוח היום חייבים להגיע ל-100,000 תושבים בעיר, לא משנה מה, לא משנה מה. עד שאני אסיים לצלם את הפרק, אני רוצה שאנחנו נעמוד על בדיוק 100,000 או קצת יותר אפילו. ומפתיע, אבל תראו בכמה אנחנו עולים. אנחנו עולים יחסית די הרבה. הפס אני רואה שהוא קצת עולה פה ושם, ככה שיש מצב שהוא עדיין יחזור להיות סוג של על מידיום דימנד כזה. אבל נראה בדיוק איך זה יעבוד, אבל מה שכן אתם רואים ש... כמעט כל הטיילים שצבעתי, אז כבר הם סוג של בנו שם. את האמת, בגלל שאני מחכה, אז אני פשוט יכול לצבוע את זה ככה עכשיו. זה לא כזה משנה. אני כעיקרון רציתי לעצור את הזמן ולעשות את זה, אבל בגלל שאני רואה שהם לא לגמרי עדיין בונים את כל השטחים האלה, ולוקח להם קצת זמן, וזה לא קורה יחסית מהר, אז אני פשוט אעשה את זה ככה. אבל כשאני הולך לצבוע את השטחים כאן של הרסידנציאל, אני אעשה באותה מתכונת כמו שעשיתי כאן. אני אשעה את הזמן, אני אצבע את הכל. ככה אנחנו פשוט נוכל טיפה להספיק יותר לדברים לעשות בפרק. אתם רואים שפה למשל הם לא כזה בונים משום מה. מה שכן מעניין אם הפס יחזור להיות גבוה אחרי שאני אסיים עם כל הדבר הזה. פה נעשה משהו כזה כי אין לי הרבה שטח כאן. בגלל לי כל הכביש הזה, הקולקטור שכאן, בגלל ש... טוב, לא בכל אזור, אבל באזור מסוים אני רוצה לעשות כאן תחבורה ציבורית של טרם, ולעשות כאן תחנה, כמו שעשיתי תחנה כזאתי, מאיפה שיוצאים כל הטרמס האלה. אני רוצה לבנות אחד נוספת כאן, ולהוציא מכאן טרם, שבעצם ילך כל הדרך למעלה, ויחזור. זאת אומרת, הוא יהיה סוג של בקו ישר כזה, ואז הוא יכול לחסות את כל הדבר הזה, שאני לא אצטרך לבנות 60,000 טרם באזור קטן, כי זה לא אפקטיבי. את
אתם רואים, הם כבר התחילו פשוט סוג של לא לבנות. הם בונים פה ושם, אני רואה קצת מבנים, אבל לא בכל אזור. זה אזור, כפי שאתם רואים, מחורבש, אז אני לא בונה כאן שום דבר, אנחנו נעשה עם זה משהו אחר כך. כאן אני לא יכול לבנות, כאן אני לא יכול לבנות, כאילו, שוב, אני יכול לבנות, אני יכול גם לבנות 2 על משהו, 2 על 3, הוא לא יודע. אפילו אם אני צבע את זה ככה, הם סוג של לבנו, אבל אני לא כל כך רוצה לעשות את זה, כי זה לא כזה יפה. אבל כעיקרון, אני חושב שהם כמעט סיימו, אני לא יודע, אני על מהירות גבוהה, כפי שאתם רואים, זה לא נבנה כזה מהר, אז אני פשוט אולי, אני אחכה קצת. כעיקרון, אני צבעתי את הכל, זה בדיוק בונה את זה כאן, אז אני יכול לעשות, נגיד משהו כזה. זה מתחיל להיבנות. הנה, והפס עולה, אתם רואים? הפס עולה, אז צדקתי, זה פשוט, הפס הוא יורד כשהם בונים הרבה. וכשאין יותר בנייה, אז הפס כאילו עולה. לפני, כאילו כשאני בונה הוא יורד, כשאני מפסיק לבנות, אז כאילו הביקוש חוזר, אז זה כאילו קופץ למעלה. שזה נחמד, נחמד מאוד. אגב, אנחנו עלינו עוד יותר, אנחנו כבר כמעט על 94,000, ועוד לא בניתי שום דבר עדיין ברסידנציאל. ואני חושב שסוג שסיימתי פה לבינתיים, אז אני יכול עכשיו לקפוץ לכאן, ואנחנו נבנה High Density Residential Zone. אני שוב, יעצור את הזמן, ואני אגיד לכם מה אני אעשה. אני חושב שאני אבנה את כל האזורים האלה, עד הכביש הזה. אני צבע את כולם. נראה פחות או יותר מה זה יעשה, ואז אני אעבור גם לאזור כאן, ונמשיך סוג של באותה המתכונת. אז אוקיי, אני הולך להתחיל לצבוע. אוקיי חברים, סיימתי, כפי שאתם רואים, צבעתי את כל הדבר הזה, אז אני שוב ממשיך עם הזמן, ובואו נראה מה קורה. אני לא יודע מה, איך זה בדיוק יעבוד מבחינת הבנייה כאן, כי הפס הוא, האמת, ירד. הוא היה, אני חושב שבסוף הפרק שעבר הוא היה סוג של כמעט על מידיום. או לא, לא כמעט, הוא היה על מידיום, ועכשיו מתחילת הפרק הוא פשוט קצת ירד, ועכשיו הוא על לואו. אז לא יודע, נראה מה קורה, נראה מה קורה עם זה. זה בסדר, זה בנה וצדקתי, הפס עוד הפעם קפץ למידיום דימנד. זה אומר שהם רוצים הרבה מאוד חנויות. עכשיו, האזור הזה לא גמור, בצד ה... שמאלי כאן, גם הולך להיות אותה מתכונת כמו שעשיתי כאן, מבחינת החנויות, זה גם הולך להיות הכל מלא בחנויות. אני חושב שאני אצטרך גם לבנות בכביש הזה, גם חנויות, אני לא יודע מה אני אעשה בכביש הזה כאן. בסופו של דבר יש מצב שזה גם הולך להיות חנויות, אבל... לא יודע, נראה. פה בינתיים הם בונים בקצב ממש לאט, אבל זה סוג של הגיוני. כל פעם שהפס הוא על low demand, אז הם בונים, אבל בקצב ממש איטי. אתם רואים, אני במהירות גבוהה, והם ממש בונים קצת פה, קצת שם, אבל לא יותר מדי. עכשיו, בזמן שהם בונים, בשביל לא לשרוף זמן, אני רואה שיש להם עדיין בעיית זבל, ויש לנו כאן מחסור בזבל, אז אני אמשיך לתת להם כאן זבל. את האמת זה לא הכי אידיאלי לשים זבל ליד המים כאן, כי זה פשוט פוגע קצת בביו והכל, אבל אם להיות כנה, אני לא יודע בדיוק איפה אפשר למקם את זה באזור קצת יותר נחמד. מה שאני יכול לעשות, וזה יקרה קצת בהמשך, אחרי שאני אבנה את האזור הזה כאן, אני אוכל בעצם לבנות זבל
די קרוב לכביש המהיר או משהו כזה. ובעצם הזבל הזה ישרת את כל האזור הזה. ואני פשוט אעביר את הזבל מכאן לשם. אבל בינתיים אני חושב שאני אצטרך פשוט להחזיק את זה פה לכמה פרקים או משהו כזה. עד שהאזור הזה יהיה בנו, אני לא יודע כמה זמן ייקח לי למלא את כל האזור הזה. אבל נראה מה יהיה. אני חושב שאני אתן להם אפילו עוד זבל. נראה אם זה מספיק, מרבית האזורים כבר בסדר אפשר להגיד. טוב, בוא בינתיים נשאיר את זה ככה, נשאיר את זה ככה. מבחינת המבנים חברים, מפתיע, אבל הם בונים את האמת די סבבה לגמרי. מרבית מהאזורים שצבעתי הם כבר... הם כבר בנו על זה. לא את כולם כמובן, יש פה ושם גם חורים, אבל... יחסית בנו, אנחנו עומדים גם על 95,000, עוד 5,000 תושבים חברים, ואנחנו סוף סוף נגיע למיילסטון שאני כל כך מחכה להגיע לזה, וזה ה-100,000 אנשים. יפי, הם בנו כאן על כל אורך הכביש, מעולה. או, תראו את הפס, no demand בכלל. ואתם רואים שאפילו ש... רשום no demand, כבר לא, אבל כשהיה רשום no demand, אתם ראיתם שהם עדיין בנו איזה מבנה או משהו כזה, וזה מוכיח את זה שאפילו שהפס... הוא ממש על no demand ואתם לא רואים את הצבע של הפס, זה עדיין אומר שהחבר'ה האלה בונים. עכשיו כל האזור הזה כאן, אתם יודעים את הנוהל, זה הולך להיות פארקים. יש לנו גם אזור קטן כאן שיהיה פארקים, באזור הזה. ובאזור הזה הפארקים יהיו הפעם בצד הזה כאן, כי יש לנו קצת כביש מוזר, ובגלל זה חיברתי את הכבישים האלה לא, כאילו, השלושה כבישים האלה לא מחוברים כמו הכבישים האחרים, כי פשוט זה לא מתחבר טוב לדבר הזה פה. אז כאן יהיה לנו פארקים, אז עדיין יכסה את כל האזור, וכאן יהיה לנו פארקים, שזה יכסה את כל האזור. ככה שהכל, בואו נגיד, תחת שליטה. עכשיו גם הקטע של הפארקים, אנחנו נתעסק עם זה טיפה בהמשך. זה פחות חשוב לי, אבל זה משהו שהוא חשוב. אז אנחנו נעבוד על זה, רק לפרק הבא אני רוצה פשוט לעשות משהו אחר. אז אנחנו נחזור בעוד כמה פרקים שאחרי זה, ואז אנחנו נבנה את הפארקים. יש לנו גם מן הסתם לשים פארקים... נמשיך לשים פארקים פה בשביל לשדרג גם את האזור הזה, כי הוא לא לגמרי משודרג. פה משום מה יש לי אזור שלא בנוי. פה בעצם אני אשאיר את זה לאיזה משהו אחר, אבל פה שיהיה מבנה. פה אפשר לבנות את המבנים. כל האזור הזה זה קצת בעייתי, ושם גם אפשר, אבל אני לא רוצה כרגע להתעסק עם זה.
יופי, אנחנו כבר על כמעט 97,000. עוד הפעם זבל, אבל זה על ירוק. ואף אחד, אני לא רואה שמישהו מתלונן על זבל. מלבד הלמעלה, הוא. זה מתלונן על זבל? אבל יש לכם פה מיליון זבל. הנה, עכשיו אתם רואים שזה כאילו... הם באו ואספו את הזבל, אז אני לא יודע בדיוק מה הבעיה, אבל אוקיי. בואו נחזור לכאן, ו... אני אסגור את זה. אני אסגור את זה. זה אפילו משתדרג, וואו, אוקיי. כל האזור הזה, אתם רואים, הוא בצבע אדום, הוא לא אמור כל כך להשתדרג. כי הפארק הזה למשל שפה, אני לא רואה שהוא מכסה כאן, זה מכסה קצת את האלה, בגלל זה בצבע ירוק, אבל... זה באמת מוזר שזה, שזה כאילו השתדרג, אבל... אני לא אתלונן בקשר לדבר הזה. אני רק... רוצה להמשיך לראות אותם עובדים והכל, כי... אני רואה שאנחנו בקצב עלייה ממש גבוה, אתם רואים? אנחנו פלוס 380 עכשיו. שזה בערך... זה הולך לפי שבוע כאן במשחק. אני יודע שבסיטי סקייליין 2 ראיתי שזה לא לפי שבוע, זה לפי יום או משהו כזה, זאת אומרת כל ההכנסות שלנו... זה לא weekly income, זה כאילו הכנסה שהיא יומית. ככה שזה יותר הגיוני. כי אנחנו צריכים למשל בעיר להרוויח כסף גם במציאות. נגיד העיר מרוויחה כסף על בסיס יומי, לא על בסיס שבועי. אז טוב לראות שהם תקנו את זה, או שינו את זה. לא הייתי אומר שהם תקנו את זה, כי זה לא באג או משהו, זה לא בעיה. הם פשוט החליטו במשחק הזה לעשות את זה על בסיס שבועי. אבל ב-City Skyline 2 זה על בסיס יומי. שזה very nice. יופי, זה כבר בנה, אז אני יכול לסגור את האזור הזה סוף סוף, כי חיכיתי הרבה זמן שזה יעשה את זה, זה לא עשה. אלה בינתיים גם לא בונים, כאן זה לא בונה. אבל מרבית מהדברים שצבעתי, הם בנו סבבה לגמרי, ואנחנו עדיין ממשיכים לעלות. אנחנו כבר כמעט על 98. כן, חברים, תראו, אנחנו כמעט על 100,000. בואו נחכה עוד מספר שניות. ואנחנו נראה את המטקן מגיע ל-100,000. תאמת, לקח קצת זמן, בגלל זה פשוט עצרתי את הצילום וחזרתי עכשיו. והנה, חברים, הגענו ל-100,000 אנשים בעיר. עכשיו אנחנו קצת ירדנו. בגלל זה אני רוצה לחכות קצת טיפה מעל 100,000. בשביל לראות את זה תקוע על 100,000, שזה לא ירד מתחת לזה. ואנחנו עדיין עולים, אתם רואים פלוס 169, 148, אז אנחנו עדיין עולים. מבחינת השטחים שצבעתי, יש פה רק 1, 2, 3, רק 3 שטחים כאן שעדיין עוד לא בנו עליהם. הם צבועים והכל, פשוט לא בנו עליהם. וזה בגלל שאנחנו פשוט נמצאים גם על no demand, אז אני חושב שאולי זה ממש על מצב כזה של no demand שהם לא בונים, אני לא יודע. למרות ששוב טעיתי, כי בדיוק עכשיו מול העיניים שלנו הבניין הזה נבנה, אז יש לנו רק שתי שטחים בעצם שעדיין עוד לא בנו, אז אני משער שבעוד דקה או שתיים או משהו כזה הם יבנו את זה, אבל זה כבר לא משנה כל כך. אבל מה שכן, חברים, הפס של הקומרשיאל שוב חזר פחות או יותר לאותו מצב שהוא היה על מידיום דימנד, אז אנחנו צריכים לתת להם עוד אזורי קומרשיאל שמחוץ למצלמה נבנה כאן כבישים והכל, אז ואחר כך אני אחזור ואנחנו נבנה את הדבר הזה כמו שעשיתי בפרק של היום גם באחד הפרקים הבאים מתישהו. מבחינת הרסידנציאל, אם להיות כנה איתכם, קיוויתי לבנות קצת יותר מרק המקטע הזה. קיוויתי קצת להתפרס לפה ולבנות, אבל אני רואה שכנראה זה לא יקרה. אז אני אהיה חייב לחכות עם זה פרק או שתיים עד שאני מלא את האזור הזה לגמרי, כי
עם no demand כזה, זה ממש כבר קשה. זאת אומרת, אתם רואים, שתי שטחים עדיין לא בנו עליהם. אבל מה שכן, תראו, אנחנו בכל זאת עולים, ואנחנו סוג של כמעט אפילו מתקרבים ל-101,000. אני חושב שאולי די בקרוב אני אתחיל לבנות את הפארקים, ככה שלפחות אני יכול טיפה לשדרג את המבנים האלה. וגם את המבנים כאן שלא כאלה השתדרגו והכל. ואז אנחנו נבוא לפה משהו כזה. נראה, אני גם צריך לעבוד על האינדסטריאל אריה, ואני רוצה לחזור ולעבוד על האזור כאן של תעשיית העצים, ואנחנו הולכים, מתי שאני אצלם את זה, אני לא יודע מתי זה יהיה, אבל די בטוח שאני מלא ישר את כל התעשייה הזאת של העצים בפרק אחד, כי אני פשוט גם אשעה את הזמן, אני אצבע את הכל, ואז אני אראה לכם את כל הדבר הזה שזה נבנה, ככה שזה פשוט יהיה קצת יותר מהר, ככה לא נבזבז זמן על הדבר הזה, אז יהיה מגניב. אבל כן חברים, בכל מקרה אני חושב שאנחנו נסיים כאן להיום, אז תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים, בסרטון הבא.